היא הביאה לי לוק שלא מתאים לה. עכשיו בואו נדבר דוגרי, לא כל תמונה שאתן רואות ברשת תתאים לכן דווקא ספציפית. א', אתן קלות. ב', לא בחרתם סתם מאפרת אקראית. הלכתן, חשבתן, הבאתן מישהי שהיא הכי דה בסט. סמכו עליה. אם היא אומרת לכן שהלוק לא מתאים ואפשר לעשות רפרנס בצורה דומה. שימו מבטחן במאפרת ופשוט שבו בצ'יל ותסמכו עליה. במיוחד שאנחנו גם נפגשות אחרי שאנחנו עושות את הלוק התאמה וכל כך יודעות מה אנחנו רוצות, ואני מכירה כבר ואני עובדת ועם התווים שלך אפשר לעשות עולם, אחותי. אז בואי שמחי, הרי לא בחרת אותי סתם. עכשיו בואו נדבר דקה אחת, דקה דומיה, לבחורה היפהפייה הזאת, שבכלל הייתה כל כך בטוחה. ביתי, אני לא אוהבת את עצמי מפור, תמיד ניפחו עליי, תמיד שמו עליי דברים יותר מדי, תמיד שמו עליי קינקיות בפנים, אבל מי אני בכלל שיבוא ויגיד לך אחרת? תראי איזה מלאך משמיים, הריסים שבשיטה הכי מדויקת שלי, הוציאו את העיניים שלך בצורה הכי מושלמת, הורסת, יפהפייה.